זה כאן קודקוד, רגע לפני, היום בבוקר חלקנו כבוד אחרון חממי, חברנו היקר, אלוף משנה, אסף חממי, שנפל כאן ממש לידינו, בקיבוץ נירים, לפני 59 ימים. חממי כמו חממי קפץ ראשון מהבסיס, נלחם פה במחבלים, התריע בפני כל הגזרה, הצליח לדרוך אותם, להכריז פה שיש אירוע חריג, אירוע מורכב, ולצערנו נפל ביחד עם כל החפ"ק שלו. אז היום אנחנו ברוח של חממי, לזכרו עם המשפחה היקרה שלו ואשתו שידעו שזוכרים אותו, ונלחם כמו שחממי נלחם, בעוז רוח, עם פיקוד מלפנים, בנחישות, כמו חממי ככה קיבלתי. אני סומך עליכם, אתם יחידה אחת חזקה בלתי שבירה, עד הסוף, עד הניצחון. מצודה מקודקוד, דור למשימותיכם, התקפה, התקפה, סוף. אנחנו בבית ספר בסג'איה. פה אתמול הייתה התקלות, כאן הורדנו מחבל. מה שמדהים הוא שבתוך הבית ספר, בעצם עכשיו אחרי לחימה, אנחנו זיהינו פה פיר מנהרה שחודר פנימה. הפיר הזה מגיע מכיוון המסגד, זה חלק ממערכת שלמה של החמאס שמשתמש בבית ספר כמחסה. אני איתך! פיר, מרגע שאנחנו נכנסים אתה חדול. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.